היו כאן, גרים, חבר'ה שעשו הרבה עסקים עם הטורקים. תכף אנחנו ניכנס למוזיאום האתנוגרפי, ואתם תראו צילום של בן אדם כזה. מסתכלים עליו כאילו הוא טורקי, עם התרבוש, עם השפה, צ'ורבג'יה. זה חבר'ה עשירים, כדי שבן אדם יהיה עשיר בשנים האלה, לעשות את העסקים, הוא היה חייב להיות... איך היא גודלת. מה? תראי, השנה, תקשיב, ילד אחד הביא לי דלעת קטנה, הוא אומר, היא האמא אמרה לי שם איזו דלעת. אני זר גם מכסף, תכף נגיע לחדר של התשיטים, אתם תראו מה הם עשו. באמת, משפחה עשירה מאוד. תסתכלו שאנחנו מסתובבים מחדר לחדר, גם את התקרות, גם פה וגם בקומה שתיים. אתם תראו, היא רופאת, הכל מגורי. דבר מאוד יפה, באמת, מראה לנו שכאן גרה משפחה עשירה. היו מכינים לצנצנות, אפשר לציץ דרך הדלת, בית מרקחת שהייתה פעם, בית של רופאים. והיום זה כבר לא, היום כבר לא. התחלתי לנסות את זה, שהגעתי לזה. בית הערכה, הם מזכירים גם לחתונות. יש מסעדה, קומה קרקע, מאוד מפוארת. לחתונות, יום שבת, יום ראשון, זה הימים של החתונות, בוויקנד. בית הערכה, אורחים של ראש העיר. שייתנו לכתוב על הסדר של העם הבולגרי תחת שלטון העות'מאני. לכתוב ולהוציא את זה לאירופה. לכן הבולגרי, ממי לך? הוא כתב. הגיע לצרפת, הוא התחיל לפרסם. הוא אמר לצרפתים, תראו שם יש העם הבולגרי שהוא ככה וככה, והטורקים ככה וככה. לכן הבולגרים נותנים לו הרבה כבוד, כי בעצם אחד הראשונים שהתחיל לפרסם מפיו הים, הים התיכון. כאן, הגז של הבמה, לאן היא פונה? לכיוון הערי הרודות. זה לא סתם, גם בשני המקרים. הרוח, מאיפה בא? גם מהים. וגם שנייה, תמיד יש שלוח, סיבוב, שלום. לא הובילו אותי עם כינרת. וואלה, תופיר, תופיר. אז הנה, זכית. לא, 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 אולי זהו. הצילום עולה כסף. התושבי האזור ביקשו מהשליט הטורקי אישור לבנות כנסייה. אמרו, פעמונים ומשהו. הוא חשב, חשב, אמר, אין בעיה, 30 יום. הוא 30 יום, ביום ה-30. אם אתם מסיימים, בונים, יש לכם. עכשיו, הוא ציפה שבו עצמי. באו 500 גברים, יום וליל. עבדו, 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 הצליחו, חזרו לטורקי. הוא סיפה שלו עצמי, והוא התרגז, מה פתאום אצלי? עכשיו, מה לעשות? הוא לא חשב הרבה, הוא אמר, הכנסייה תישאר, מה שאמר. אבל עכשיו אתם, שהרגזתם אותי, תעלה כל אחד ואחד. 500 גברים, הוא הוציא להורג באותו רגע. בטח, הביאו לו קריזה, מה אתם רוצים? אבל את הכנסייה, הנה, נשארה. אחרי 30 ימים קשים, אחרי השחרור, 1878.